שלום. אני לא מבקרת הרבה בגני שעשועים. אתם יודעים למה? כי לי אין כל כך מה לעשות שם. אני לא יכולה לטפס על המגלשה עם כיסא הגלגלים שלי, גם לא לטפס על הנדנדה. אז כשאני מגיעה לגן שעשועים, אני יושבת בצד ומסתכלת על כל הילדים שמשחקים. אבל יש לי חברה חדשה. קוראים לה אנסטסיה. והיא סיפרה לי על מקום מאוד מיוחד. רוצים שאספר לכם? בואו תראו בעצמכם. שלום, אני אנסטסיה, ואני בת 6.5. נולדתי עם נכות ברגליים, ואני לא יכולה ללכת. בגלל זה יש לי כיסא גלגלים. אני אוהבת לקרוא לו כיסא המלכה. היום, אמא ואני מטיילות למקום שאני מאוד אוהבת, פארק חברים ברעננה. לפעמים, אמא שלי דוחפת את הכיסא שלי קדימה, ולפעמים אני מסיעה אותו בעצמי. אני מסובבת בידיים את הגלגלים שלו, והוא נוסע. אני רוצה לזה. בפארק חברים ברעננה יש המון מתקני שעשועים, שמתאימים גם לילדים כמוני. כשאני מתננדת מהר, אני מרגישה כאילו אני יכולה להעוף. לא, זה כן. בגן שעשועים רגיל, אי אפשר להגיע לכל מתקן עם כיסא גלגלים. לא תמיד יש לו מספיק מקום לעבור. אבל כאן יש מסלול מיוחד, שדרכו אני יכולה להגיע עם הכיסא שלי עד לקצה המגלשה. היי, שלום שם. אפילו לברזייה אני יכולה להגיע בקלות עם הכיסא. אבל מה שהכי נחמד זה שתמיד אפשר לפגוש כאן חברים חדשים. אתה שחק איתי? כן. זאת גאיה, והיא ואני החלטנו להסתובב בקרוסלה. הכיסא שלי עולה על הקרוסלה, וגאיה מצטרפת אליי. אפשר אותי פעם על הלילה? אני אוהבת להסתובב ממש מהר. זהו הקסילופון הענק. אפשר לנסוע עליו או לדרוך עליו ברגליים, והוא מנגן. אני אוהבת לנגן, וגם גאיה אוהבת. זהו המבוך, יש בו קירות מישוש. ככה גם ילדים עיוורים יכולים לשחק בו. איפה גאיה? היא בטח מתחבאת במבוך. אני שומעת קול מוכר מהטלפון שבקיר. אנסטסיה, שומעת. כיף לך? כן. מאוד. זה כיף לשחק במתקנים. אבל עוד יותר כיף לשחק ביחד. אני אוהבת מאוד לפגוש חברים חדשים או לשחק איתם. קוקו! אני תמיד שמחה לחזור לכאן, ואני מקווה לשחק עם גאיה גם בפעם הבאה שאבוא לפארק. אנסטסיה? מה? את יודעת? את צדקת. פארק חברים הוא באמת מקום כיפי. תגידי, באיזה מתקן את הכי אוהבת לשחק? בנדנדה שיהיה צרח כזה. באמת? אז אולי ניסע לשם יחד? כן, יאללה. קדימה.